רצון. זה היום, עכשיו הזמן לומר לך תודה, תודה. 12 שנים חלפו, התרגשות אוחזת בתוכי, ועכשיו הלב נפתח. זה אני עכשיו שמבקשת ממך, תן לי יד, אני יודעת שאתה קרוב אליי, אני כל כך אוהבת אותך, תן לי יד, בדרכי החדשה באתי היום לבקש ממך, אנא תן לי ברכתך, תן לי יד. סוף ילדות, תחילת בגרות, זהו זמן עכשיו של בקשה, רוצה להמשיך לקיים תורתך, לצעוד תמיד בדרך הישרה, ועכשיו זה זמן תפילה, להודות לך ולתת לך תהילה. תן לי יד, אני יודעת שאתה קרוב אליי, אני כל כך אוהבת אותך, תן לי יד, בדרכי החדשה באתי היום לבקש ממך,